ידוע שחסידי חב"ד לא מספידים. זה כתוב בהרבה ספרים שבחסידות חב"ד לא עושים הספד. ומי שהכיר את אבא אז יודע שמנהגי חב"ד היו נר לרגליו, הוא ממש הקפיד על המנהגים. בד בבד הרב כמה עשרות מאות פעמים דיבר על העניין של ואחי ייתן אל ליבי, החשיבות של לחשוב, להתבונן על מי שעזב אותנו לצערנו ושהיום כבר לא איתנו בגשמיוס, ולהתבונן בכל הדברים שהוא רצה להעביר לנו ולקחת מזה כוחות בחיי יום יום. וכמובן שזה לא צריך להיות רק תיאוריה אלא פשוט מעשה בפועל. אז היות ולא מספידים אז לא נספיד, אבל ניתן כמה דברים חשובים מאוד שבאמת אני לוקח על עצמי ומעודד את כולכם, משפחה, חברים, אנשים שהכירו, גם לקחת על עצמכם ולהתחזק בהרבה דברים שכולם יכולים להעיד שראינו אצלו. רשמתי כמה דברים, אני חושב שזה ממש אפס קצהו, אבל אני ראיתי אצל אבא שלי הרבה התקשרוס לרבה, אהבה גדולה, לא מילים בעלמא אלא פשוט אהבה, וזה היה משהו שראינו בחיי יום יום. אני זוכר שבתשרי האחרון זכיתי לנסוע לרבה ולהיות לצידו במשך כמה ימים, והיה בסוף שמחה סתירה אז יש סדר ניגונים, פרברנגן איך שקוראים לזה, והיה ממש הרבה אנשים, היה מסוכן. אז אני יצאתי החוצה, אני לא חסיד גדול כמו שהוא היה, ופתאום אני פוגש אותו בחוץ, אז הייתי בשוק, כי אני ידעתי שהוא מקפיד גדול להיות שם כל הזמן בכל הדברים, ואז הוא אמר לי זה מסוכן, אני לא יכול, אבל הוא ממש התחיל לבטא רגשות. עכשיו כמובן למפרע חושבים על זה ואומרים שכל הרגשות האלה שקיבלנו זה דברים שהוא רצה להעביר לנו, אז לכן אני משתף אתכם. הוא ממש התחיל להוזיל דימה, משהו שלא ראיתי אצלו בחיי יום יום, הוא די התאפק והוא הוזיל דימה והוא אמר לי אנחנו כולנו פה אורחים של הרבה, הרבה שולח לנו בדרך לא דרך כרטיס ומוצא לנו מקום, מאוד חשוב לו שאנחנו כאן, אנחנו ממש אורחים של הרבה, והוא בכה ודיבר עם הרבה התרגשות, ממש ריגש אותי. ואני באמת ראיתי מה זה התקשרות לרבה, שפשוט חשוב לבן אדם הקרבה האישית, לא רק המאמרים ודברים שלומדים, פשוט קרבה אישית, שהרבה הוא כמו אבא שלנו והוא מזמין אותנו, והלוואי וניקח באמת קצת מזה ונהיה מקושרים לרבה, ובטוח שהרבה כאן איתנו והוא מנהל את כל הדברים, אז ככה הוא היה אומר תמיד, הרבה מנהל את העולם. אז אני ראיתי אצלו עוד משהו שזה כל מי שהכיר אותו גם, עבודת התפילה, משהו לא רגיל, בגשם, בשלג, בחום, היה יושב שעות, מתפלל ושר ניגונים בכל מילה, ממש כל מילה, ואני הכרתי אותו, אני חושב מאוד טוב, וידעתי שהוא ממש התרגש מכל מילה, הוא ממש ריגש אותו, ואני חושב שבאמת תפילה כתוב בחסידות שזה אחד הדברים הכי חשובים, זה מה שמוריד את הקרירות של המלאק. אז עוד נקודה שחשבתי שכדאי שנתעורר על זה ובאמת נקפיד להתפלל לקדוש ברוך הוא כמו שבן מבקש מאבא, כמו שאנחנו יושבים מול בורא עולם ומבקשים מכל הלב דברים ומתחברים אליו. היו עוד הרבה דברים, אני לא יודע אם צריך להזכיר את הכל, אבל בשנים האחרונות בעיקר בכלל, אבל הפצת המעיינות בצורה שהיום ישבתי עם האח שלי ודיברנו מי יעשה כל דבר, אז הגענו למסקנה שפשוט צריך לחלק את זה להרבה אנשים, כי אין בן אדם אחד שיכול לקחת את כל הדברים ולרכז אותם ביחד. יש אלון שבועי, יש כמה וכמה שיעורים, יש כל מיני פעולות פה ושם, וממש היה חשוב לו להפיץ מעיינות חוצה, והוא חי עם זה, זה היה בשבילו החיות שלו. מי שהכיר אותו ידע שהחיות שלו היא לא מה שהוא אוכל, מה שהוא עושה, זה היה פשוט השיעורים שהוא נתן, הוא ראה שאנשים הקשיבו והבינו, אז הוא היה שמח מאוד מהשיעורים האלה, וממש
אני חושב שיש מאות ואלפי אנשים שזכו לקבל בשיעורים שלו ובכל הפעולות שלו, זכו להתרגש פה וזכו לשמוע איזה וורט יפה. יש כזה וורט ששמעתי אתמול, שיש שתי חסידים, לא זוכר מי שמכיר את הפרטים, שדיברו על רב מנדל פוטרפס ושאלו האם רב מנדל יודע ללמוד חסידס, והחסיד שענה אמר רב מנדל אני לא יודע, אבל הוא יודע מה חסידס מצפה ממנו. ואני חושב שאפשר לומר בדיוק אותו דבר. האבא, אני לא יודע כמה חסידס, אני לא יודע אם הוא היה מקושר, אבל הוא ידע מה הרב ציפה ממנו, זה מה שהוא ידע, הוא חי עם זה כל הזמן. האם הכמות של הפעולות היו כמו שהרב רוצה? אני בטוח שכן, אבל אני אומר, אבל הנקודה העיקרית זה שהוא ידע מה הרב מצפה ממנו. הדבר הכי בולט שכולם ראו זה היה בשורת הגאולה. זה לא היה סטיגמות, זה היה דבר חשוב מאוד, ממש היה חשוב לו שכל העולם יבין שבאמת הרב הוא הבעל הבית, והרב הוא גואל האחרון, ואנחנו באמת צריכים להאמין בזה בשיא האמונה. זה דבר לא קל, אף אחד לא חושב שזה דבר קל, והוא הפסיד הרבה בגלל זה, הפסיד הרבה דברים, הקריב הרבה מהנשמה שלו, הקריב הרבה מהדברים בגשמיות שהוא יכל לזכות, כדי שכולם ידעו שהרב נמצא איתנו, שהרב כמובן לא עזב, ושהרב מנהל אותנו, ושהרב מלך המשיח הולך להתגלות, ושאנחנו באמת צריכים לחיות עם זה בצורה רצינית מאוד. היה חשוב לו מאוד, אני זוכר שהתפלפלתי איתו הרבה פעמים, יחי, לא יחי, והוא כל כך, זה היה כל כך חשוב לו, בצורה שאפילו אם אני לא הייתי אומר, אבל אני מקבל שצריך להגיד, כי ככה זה היה חשוב לו מאוד. ואני באמת מקווה שאני אצליח לקחת על עצמי, להתחזק הדבר האחרון שבאמת שמענו מהרבה, שצריכים לחיות עם משיח וללמוד הדבר מלכוס, שהוא כל כך ידע ולמד ולימד וידע כל מילה. אני בטעות פעם התפלפלתי איתו על דבר מלכוס, היה טעות נוראה פשוט ידע כל הערה וכל שיחה, ובאמת אני מאחל לעצמי ולכולם שנצליח ללכת בדרך הזאת. עוד נקודה אחת, אהבת ישראל. אני זוכר שפעם אני למדתי בישיבה, הוא היה מנהל ואני הייתי תלמיד, וערב אחד הוא חזר לבית, והיה אחד המלמדים שם שהיה גר במרחק של איזה 40 דקות במכונית. ברכבת זה היה ארוך, זה נסיעה ארוכה כי צריך לעשות סיבובים, אני חושב גם שלא היה רכבות באותה שעה, אז הוא לא ידע מה לעשות, ואבא שלי אמר לו בוא אני אסיע אותך, אפילו שזה היה עיכוב של 40 דקות ב-10 בלילה כשיש ילדים בבית וכל הדברים. ואני הייתי מופתע, אני כעסתי, אמרתי מה, כאילו אני רוצה לחזור לבית, מה אתה מעכב אותי? ואז הוא אמר לו, יש היום יום מפורש שנשמה יורדת לעולם 70 או 80 שנה כדי לעשות טובה אחת ליהודי בגשמיוס ועל אחת כמה וכמה ברוחניוס. הנשמה שלו ירדה לעולם ל-58 שנה, אבל אני חושב שהכמות של הטובות שהוא פעל בגשמיות ברוחניות אין לשער. אני ראיתי באותו יום מה זה באמת אהבת ישראל, אני למדתי מזה הרבה פעמים, אני רואה אנשים, אני נזכר במעשה הזה, אני אומר איך אפשר לא להסיע בן אדם אחרי הסיפור שאני זוכר, זה ממש ריגש אותי, ועד היום אני מנסה, אני מקווה שנצליח להתחזק בזה. חינוך ילדים שהיה אצלו כל כך חשוב, הוא ממש השקיע בחינוך של כל התלמידים שלו, של כל מי שהיה סביבו ורצה לקבל ממנו, ובאמת מלא תלמידים ביממה האחרונה הביעו את הרגשות שלהם, הערכה ותודה, ובאמת חינוך דבר חשוב. אז אני חושב שכל הדברים שאמרנו הם באמת חשובים, ואנחנו באמת צריכים לקיים את ההוראה של הרב והחייתן אליבי, וזה הדברים שאנחנו צריכים להתמקד בהם. ותמיד הוא היה אומר שאין ירידה, אומרים כתוב בחסידס ירידה לצורך עלייה. הוא היה אומר שהרב חידש לנו בתשנ"ב שאין כזה דבר ירידה, יש ירידה אבל זה לא ירידה, הירידה בעצמה היא עלייה. קל להגיד, ובאמת בסיטואציה הזאת זה לא נראה עלייה בכלל. באמת מקווים שיהיה כוח לכולם להתמודד עם זה, אבל אני חייב להעביר את המסר הלאה, המסר שאני קיבלתי ממנו כמה מאות פעמים, שאין שום ירידה בעולם ותמיד זה עלייה, גם אם זה נראה ירידה אבל זה עלייה. אז באמת אני מקווה שנזכה להתעלות ולראות את העלייה, אבל
כמו שהרבי הרבה פעמים בכה בעדויות, ואמר שכאילו לא מבינים למה צריך שיהיה כל כך הרבה ירידה לעיניים שלנו. צריך באמת שנראה שזה יהיה עלייה תקף ומיד. אני אשמח להזמין את הדוד שלי, גיס של אבא שלי שהיה מאוד קרוב אליו, ואני בטוח שהוא יוכל לחזק אותנו בחייתן אליבי. אחרי זה אנחנו נזמין את האח שלי הבכור החשוב שיגיד לנו כמה מילים. ואני רוצה גם בנימה אישית להגיד מקרב לב תודה רבה לאבא שלי, ובאמת תודה. הוא מסר לי כל כך הרבה דברים שאני לא יודע אם הייתי מקבל ממישהו אחר. אני כל כך אוהב ניגונים, והוא מסר לי את זה ממש כמו מתנה שלקח ונתן לי את זה בידיים. ממש אהב את הניגונים, וכשהייתי קטן הוא היה משמיע לי, ואני ממש, זה משנה לי את החיים. אז תודה רבה. מה אני יכול להגיד? יותר מזה חבל שאני לא יכול להגיד לו עוד פעם תודה ועוד פעם תודה, אבל אני מקווה שהוא שומע ושהוא מקבל. וגם התפילה והניגונים, הימים נוראים שהוא כל כך אהב, אני הייתי ילד, כל מי ששמע אותו ידע שהתפילה שלו זה משהו מיוחד, ואני מודה לו באמת, כי אני כל השנה מחכה לימים נוראים בזכותו, ואני מתרגש, וזה כל החיות שלי, ואני ממש מודה, ואני אומר תודה להשם ותודה לאבא שלי. אני זוכר עוד משהו אחרון, הייתי בישיבה והייתי נוסע איתו במכונית, והייתי בן 13, וזה היה לפני י' שבט, והוא לימד אותנו חסידס, והוא קפץ, מי שמכיר את בסיליגני תשי"א, יש שם אות א' שהוא קצת מסובך, אות ד' וה' שזה חסידות עמוקה, לכל הפחות לבחור בן 13 זה לא מאוד קל, והוא אמר לי, אני לא אלמד את זה בכיתה, אבל אני מאוד רוצה שאתה תבין את זה. אמרתי, טוב, זה מאתגר, אני הרגשתי מיוחד כזה שהוא מאתגר אותי, והוא הסביר לי את זה ממש במילים מיוחדות, עד היום מעדדות לי המילים בראש. אז זהו, תודה רבה, ואף פעם אני לא אגיד מספיק תודה על השם, על אבא כזה יקר וכזה חשוב. אף פעם אני לא אגיד מספיק תודה על אבא שלי על כל מה שהוא נתן לנו, ויהי רצון שהקיצו ורנו שייך נאופה ערבו בסייחם תקף מיד ממש. Vous allez m'excuser, je vais essayer de parler quelques mots en français. Baraleh, je suis sûr que tu nous entends. Il y a quelques jours, il y a un des shluchim de France, le Rav Shmuel Levin de Deauville, qui a écrit un texte sur Baraleh. Vous m'excusez si je l'appelle Baraleh, pas plus. 34 ans, d'abord c'était un pote, c'était un ami, c'était Yann Israël, ensemble pendant des années, après c'est devenu un beau-frère. Il a écrit, ce Rav Shmuel Levin, qui était un de ses élèves du Cheder Sinaï, il s'est demandé la question, c'était qui Baraleh Pachter. Si vous demandez à chacun il va vous dire quelque chose de différent. Il y en a, il va vous dire c'est les nigunim de Yud Aleph Nissan, c'est les nigunim de Shabbat. Il y a d'autres qui vont te dire non, pas du tout, ça mashpia. Mais il ne travaille pas dans une yeshiva. C'est un Bet Chabad. Quel Bet Chabad? Neuilly, c'est vrai, il était à Neuilly, mais il était aussi à Vincennes. C'était le seul, du moins un des seuls, qu'on pouvait l'appeler la veille, lui demander est-ce que demain tu peux être là pour faire un Fabringen. C'était où, c'est quand, c'est quoi. C'est pas quelqu'un qui calculait. Il n'avait pas de Bet Chabad, mais il était partout. Chinour, Cheder Sinaï, Schneor, Brunois, Vincennes. J'ai peur d'oublier, Resinaï. Les 3 dernières années, il a fait un travail extraordinaire sur les grandes filles. Et on cherche à lui donner un titre. Et au final, c'est pas la peine de chercher des titres. C'était un Baal Menagen, c'était un Mechaner, c'était un Chassid, c'était un Mekouchar, c'était un Mashpia, le tout dans le même corps. Mais il y a un terme qu'on a oublié sur lui. C'était un Akshan. C'était une tête dure. C'était un entêté. Il lâchait pas.
Le rabbi il dit Koach Nissan qu'il faut des akshanim, des entêtés pour faire venir le Mashiach. Vous savez ce que c'est les entêtés? C'est ceux qui nous saoulent, qui sont là tout le temps pour nous rappeler ça va pas, il y a des trucs qu'il faut changer. Berele c'est un akshan. Un akshan surtout, un nigoun. Tu pouvais pas chanter un nigoun si c'était pas exactement. Il était akshan jusqu'à que le nigoun soit exactement. Quand on répétait une sikha et qu'on écoutait Berele, il fallait savoir que s'il va répéter, il va répéter avec akshanout. C'était un entêté. La dernière fois que je l'ai vu à l'hôpital, il était assis avec une petite boîte de tzedaka et des pièces, des infirmières, des infirmiers. Et madame, la petite action. Madame, mettez une petite pièce. Monsieur, mettez une petite pièce. Puis il a pris son déambulateur et il passait dans le couloir, il a pensé à faire le tour de France. Il a rencontré une dame juive qu'il avait connue à Vincennes, qui ne pouvait même pas croire qu'il était malade. Madame, une petite action, une petite tzedaka, un kshan, lâche, t'es fatigué, t'as eu 10 heures d'opération. Arrête. Non, je suis en shlichut. Le rabbi m'a envoyé ici pour faire une shlichut, c'est un kshan. Un kshan, il n'y a pas beaucoup d'akshanim. Et des fois, les akshanim, on dit, mais pourquoi? Le courrier de la Géoula, depuis que mon beau-père, Zichrono Livracha, il est parti, c'était à la virgule près, au point près. Tu peux mettre ça là. Il était à Akshan que chaque semaine, il fallait une photo du rabbi. Il était à Akshan que chaque semaine, vous pouvez me mettre à l'épreuve. Il y a marqué une fois dans le courrier de la Géoula, Melech HaMashiach Shlita. Pas une fois, il n'est pas mévater. Il voulait que les choses, elles se fassent, ça fait qu'Akshanout. Il quitte ce monde. On était tous à la choule. Quel Kriyat Torah on lit? Vaïchal Moshe. Qu'est-ce qu'on dit dans Vaïchal Moshe? Ki am keshe orefou. Le peuple juif, c'est un peuple à la nuque raide, un peuple de Hatshanim. Et la phrase d'après, c'est Vesalachta. C'est avec des Hatshanim comme ça qu'on tient. C'est avec des gens qui lâchent pas. Son père, il lâchait pas. Lui, il n'a pas lâché. Et là, il lâche pas. Dans quelques minutes, il va y avoir une drôle de rencontre là-haut. Je suis pas là-haut, Baruch Hashem, je suis ici. Mais son père, il va lui dire, mais qu'est-ce que tu fais là? Mais qu'est-ce que tu fais là? Mais qu'est-ce que tu fais là? Berala, qu'est-ce que tu fais là? Lui, il ne devait pas y aller. Pourquoi tu y as été? Qu'est-ce que tu fais là, Berala? L'après-midi de Tisha B'Av, c'est bien connu ce que Chazal y disent, que c'est la naissance de Mashiach. Alors qu'on était tous en train de dire Menachem Tzionu Bonei Yerushalayim. Lui, il a décidé à sa façon d'être Menachem Tzionu Bonei Yerushalayim. À sa manière. C'était pas le matin de Tisha B'Av, c'est l'après-midi de Tisha B'Av. Au moment où tous on était en train de savoir, avec le rabbi dans les sichot, que c'est un moment très important, c'est la naissance de Mashiach. Berele, c'était un grand bal menagen, mais c'était un compositeur de musique. Pas seulement de musique comme ça, de chant. Ceux qui ont eu la chance de l'avoir comme moniteur ou comme directeur, ils savent que Berele, il savait très très bien écrire. C'était un gars d'Israël, on a fait un color war, une guerre des couleurs. Gouf contre Neshama. On avait séparé le Gan entre eux. Et il avait fait une chanson pour Gouf et une chanson pour Neshama. Voilà ce qu'il avait écrit pour le groupe Gouf. Il a écrit, même tout là-haut dans le Gan Eden, tu n'accomplis pas le but de la création. C'est dans ce corps que réside ta mission, malgré toutes tes souffrances et tes peines. Il y a quelques mois, quand il a pris la nouvelle, il a décidé qu'il ne va pas se plaindre. Il a décidé qu'il va tout faire pour que ça soit une shlichut. Mais ben allez, c'est pas ta place là-haut. Ta place c'est ici. Maintenant Akadosh Baruch Hu, il a choisi. C'est lui qui choisit. Baruch Tayan Emet, on remet pas en. Mais maintenant que tu as choisi cette shlichut là, ben allez s'il te plaît. Va là-haut et sois Akshan. Akshan pour ta femme, pour tes enfants, pour tes petits-enfants. Madame Pachter, je ne sais pas quoi vous dire. Mais si vous vous craquez, on ne pourra pas tenir.
Madame Pachter, Berele va être là-haut. Il va ouvrir les portes pour toute la famille. Vous renforcez votre santé, Bezrat Hashem, à toutes mes belles sœurs, à toute la famille, à tous les amis, à tous les enfants, les petits-enfants, ceux qui sont là et ceux qui ne sont pas là. Parce que Berele, il avait une mission. Il donnait des dollars à des gens qui n'avaient pas d'enfants. Et je ne sais pas combien ils sont. Mais vous savez, quand Berele, il vous disait, tu sais, j'ai une histoire extraordinaire. J'ai donné $1 à l'un. Maintenant, il y a des jumeaux qui sont nés. J'ai donné $1 à l'autre et il donnait des dollars. Et croyez-moi qu'on peut raconter pas une histoire, pas 2 histoires, 10, 15 histoires de gens qui ont reçu $1 de Berele. Et il le donnait, il lui disait, prends-le et tu me le rendras quand il y aura des bonnes nouvelles. Combien de brites on l'a mis au courant, de nominations, parce qu'il a fait. Nous, les dollars, on les garde parce que c'est des souvenirs. Chez lui, le dollar, il était vivant. Et il disait, c'est pas moi qui donne, c'est le rabbi qui donne. Moi, il me l'a donné pas pour moi. Et il le donnait, il le donnait. Ben là, si on n'a pas été conscient toujours de ta grandeur, je te demande, Mechila. Et je te demande, Mechila, au nom de tous ceux qui, peut-être un jour, t'ont manqué de respect. On n'a pas compris qui tu étais. Les Akshanim, ça dérange. Les gens comme ça, on en a besoin. Alors Berle, donne-nous la force de continuer à des Akshanim ici. S'il te plaît, tu disais sur l'hôtel 3 étoiles qui était l'hôpital où tu étais, tu m'as dit je suis dans un hôtel 3 étoiles pour quelques jours. Je t'ai dit ne t'habitue pas à l'hôtel 3 étoiles. Là c'est pas à l'hôtel 3 étoiles que tu vas aller, mais s'il te plaît Berle, ne t'habitue pas trop. Reviens vite s'il te plaît. Et en attendant, je sais que ça va te faire plaisir. Et je sais que c'est pour nous quelque chose qui est très important. Tu l'aurais dit. Yechi Adoneinu Moreinu Verabeinu Melech HaMashiach Leolam Vaed. Comme mon frère Lévi l'a dit tout à l'heure, chez Chabad on n'est pas avec de faire des SPDIM. Et avec tout ce qui a été raconté déjà et tous les enseignements qu'on peut prendre, on ne va pas rajouter, on ne va pas surenchérir. Mais je vais quand même, il y a quand même quelques points qui m'ont, moi personnellement, plus marqué. Comme mon frère il a dit, il ne faut pas que ça soit juste une histoire qu'on raconte comme une histoire du Baal Shem Tov. Il faut que ça soit quelque chose qu'on, en tout cas je parle pour moi, qu'on puisse continuer derrière. Parce que les belles paroles et un travail toute une vie, si ça s'arrête là, ça ne servira à rien. Il faut qu'on puisse continuer derrière. Une des nécoudotes que tous ceux qui le connaissaient, ils savaient à combien c'était cher pour lui, c'est l'amour et la bekiout dans tous les nigunim Chabad. Dans tout ce qui est la musique en général aussi, mais en particulier dans les nigunim. En particulier dans tout ce qui est les nigunim. Il n'y avait pas juste le fait d'aimer des nigunim et de les chanter, mais il accordait une importance cruciale à chaque détail. Il y a des nigunim qui a plusieurs versions, et il fallait la chanter avec telle version et pas une autre version, parce que chaque détail était très important. Et on va dire dans le même esprit des nigunim, parce que c'est rattaché l'un avec l'autre, il y avait la tfila. Que la tfila était très chère pour lui aussi. Et c'est pas que la tfila était chère, et donc on priait. C'était peu importe la situation, peu importe où on pouvait être, peu importe le programme de la journée. On pouvait être en vacances et on devait faire une sortie. On devait aller à une simcha ou stam, une journée simple de travail, peu importe. Il n'y avait pas un matzav, il n'y avait pas une situation que la tfila, elle était bâclée. Quoi qu'il arrive, la tfila, elle a toujours été faite en entière. Et avec toutes les kavanotes, et il accordait une importance particulière au Pirush Hamilot.
Et là, je reviens au nigunim, tout le monde sait. Lévi m'a raconté les quelques nigunim qu'il utilisait, mais on a tous entendu que la tfila, c'était pas une tfila normale, c'était un nigoun. Chaque passage de la tfila, c'était avec un autre nigoun. Bon, bien évidemment, il y a plein de choses que je peux raconter, mais on va dire, dans sa shlichut, la shlichut de sa vie, qui est en fait tout son travail. Ça arrivait à plusieurs occasions dans la vie qu'on lui a proposé un autre travail, d'être shliach d'une communauté ou faire autre chose. Et à chaque fois, il a dit, ma shlichut à moi, c'est le chinour. Le chinour, l'éducation, c'était sa shlichut principale. Et comme plein de grands shluchim, qui ont des chassidim à eux et des élèves que toute leur religion est grâce à leur shliach qui les a été mekarev dans la Torah. La même chose avec plein d'élèves. On a vu plein de témoignages ces derniers jours. Malheureusement, on le savait, mais on ne l'a pas constaté. Mais plein d'élèves qui viennent et qui disent « Si moi j'ai une barbe, si moi j'ai un chapeau, si je crois en Dieu, c'est grâce à ton père. » Et ça, c'est la plus grande shlichut. Alors oui, on a parlé maintenant de certaines choses, et là maintenant je parle à toi, mon père. On a parlé des choses que tout le monde était au courant, mais moi, il y a quand même... Il y a des choses que la famille proche ont été au courant. Et je vais parler d'un souvenir d'enfance. C'est tout ce qui est les vacances. Les vacances qui étaient très chères pour toi. Quoi qu'il arrive, peu importe la situation, peu importe les moyens financiers qu'il y avait, peu importe la santé, dans une semaine, on devait partir en vacances, c'était prévu. Quoi qu'il arrive, tu as toujours sacrifié tout ce que tu avais pour nous offrir les meilleures vacances possibles. Que ce soit des vacances en été, que ce soit des sorties le dimanche. Et ça, c'est quelque chose que moi, personnellement, j'oublierai jamais. Les autres choses, tout ce qui est rapport avec l'enseignement, et c'est les choses qui sont au-dessus de mes forces. Mais l'exemple de père que tu as été, le sacrifice que tu as été avec nous, ça, je peux m'engager à essayer de le faire avec mes enfants. En parlant de mes enfants, je suis désolé. En parlant de mes enfants, je suis désolé. Quand je suis parti à l'hôpital jeudi pour aller te voir, et d'ailleurs tu allais très bien quand je t'ai vu, Itamar, il m'a dit, mais moi je veux voir Saba, moi, je veux venir avec toi, je veux le voir. Et je lui ai dit, t'inquiète pas, on va aller le voir après. Quand il va revenir à la maison, on va aller le voir demain. Quand je suis parti hier soir, j'ai dit aux enfants, j'aurais demandé, qu'est-ce que vous voulez que je dise à Saba en votre nom? Qu'est-ce que vous voulez lui dire? Et ils m'ont répondu les trois d'une manière en même temps. Ils m'ont dit, dis à Saba merci beaucoup pour les bonbons de Shabbat à la choule. Voilà, je peux pas plus.
ברוך אתה נתנרין מקרנדנו. Adnai yang nakandani
פרק ט"ז בתהילים כתוב על המזגנים, מכתום לדוד, שמרני אל ככסיס יבוך, אומר דינוי אותו תיבו סיבה ללכו, יקדוי שימשור באורץ אימו בדירק ודחף ציבון, עיר בו הציבוי שמח מוחור ובלסיך נזכי מידון, ובלסר שמוי שמח ספרסוי, הדינוי מנסחר כי בכוי סיירת את כתגרו לי, חבו למנוף אלו לבנעים ממחנך על השופר אלוהי, עבורי חסדינוי אשר יוצוני, אף לילי שיסמוני חיליו ישראל, שיביסיה דינוי לנגדי סומית מיני בלמוית, וכי שמח לי וברגל כבוי דיח בסורי, שכם לבטח, כי לא יישא זו יבנף שלי שאויל, לא יסיתן חסיד לכל ירוי שוחס. תוי דייני ערך החיים, סבס מובס לספונך, חונאים בויס במין חונצח. צד השני כתוב פליטים, וביחד איתנו. מסגדה שמירת בטוח לרוסי ויאמין מלכותי ויעתה מוקני ביקרם משכם וחייבן ומרן חייד לכל בית ישראל ועגל עצמן קרי ממרמן שמתקרה בבדוח לעלה מרמית בהם מסתקרם בהם וזרמו מסנשי וגדלה וגדלה שמירי גויות שביכו לאלם כל בגדב שרדת ובגדב וגדב והרבה ממרמן יש למה בצמאי וחיים פרים עלינו ועגל ישראל ממרמן אומרים מסע הלוויה יוצאת בדרכה להר הזיתים בחלקת חסידי חב"ד. ולצי חלצה של המנוח יוצאים לפני. maintenant on va ici. שזה לא זד, בסדר?
עוד לא לצאת, נשים לחכות כאן, חשוב. המיטה יוצאת, חכו. נפתח מקום ליציאת המיטה, אבל לא ישראל. אם לא חבצה ולא חשמו, חבצה ולא חר, חשובים חרץ מלא. ואנחנו נמלוך ולשם הצורך בישראל. On va avancer dès qu'on va arriver, je vais faire Kaddish. Dis à tes frères aussi. Venez. Appelle tes frères. אשרים לחברויס על כל דרכי בני אדום, שייס לאיש כדחו וכפקי מעל עליו, להגיד כי השעה דינוי צורי לעמוס הבוי, הדינוי נוסן והדינוי לקוח, יהי שם הדינוי מבוירו, לא רחום חפר המון, ולא יש לו חמתו, קדישי. חי אדוננו מורנו רבנו מלך המשיח אלוהים ואל חי אדוננו מורנו רבנו מלך המשיח אלוהים ואל חי אדוננו מורנו רבנו מלך המשיח אלוהים ואל כל מי שרוצה, יש פה אוטובוס. לנסוע לרזי שיש כאן אוטובוס, אפשר להשאיר את הרכב פרטי כאן. מי? אם יבקשו לי, אם יש כל מכוניות פרטיות, אז הוא יחזור לכאן, ודאי, הרבה כבר. איפה משהו? מתנים שהילדים יצאו לפני המיטה.
שנוסע על ההר הזיתים לעלות לאוטובוס, אנחנו רוצים להתקדם. טוב, רואה את זה פה בנחם ירושלים. רק מלך. טוב, רואה את זה פה בנחם ירושלים. Il y en a tout, tu fais dans ta voiture.